שלום לכם, מועדים לשמחה. יותר משנה אחרי בישראל סוגרים היום חשבון. עם אדריכל טבח השבעה באוקטובר, רב המרצחים, יחיא סינואר, זה קורה בהתקלות אקראית בדרום רצועת עזה, במבנה ממולכד שבו לוחמים מחסלים שלושה מחבלים. כוח צהל מבית הספר למקים, ביסלח, שעסק בתיאור המרחב מטרור, זיהה שלושה מחבלים במבנה הממולכד שחלקו הוקרס על ידי צהל וחיסל אותם. על גופות המחבלים נמצאה כמות גדולה של כסף ישראלי במזומן לצד תעודות זהות עם מסמכים, וממש עכשיו מתקבל האישור הרשמי, תביעת האצבע של סינואר תואמת לאדם שחוסל בעזה. זה האישור הרשמי כאמור שמגיע מדובר צהל.